שלום לכולם, היום אני רוצה לראות לכם איך אני החלפתי את המגן זכוכית של המצלמה בגלקסי S7. קודם כל, נראה לכם איך נכנסתי לאתר וכמה זה עלה לי להזמין. אני הזמנתי את זה דרך eBay. טוב, זה מקיש eBay. נכנס לאתר של eBay. פה נרשם גלקסי S7, קמרה גלס. נפתחים לי כל מיני כאלה שמציעים את הקאמרה גלאס למחירה. מדברים על שהמחירים נעים בין 22 שקלים, יש גם פחות, יש 18, יש גם 14, אני מחשב גם משלוח. אפשרות אחת, מחיר טוב, סלר לא רע, כלומר אני מדבר על הציון שלו, כמעט 99. אז זהו, לא חשוב כל כך מאיפה אתם מזמינים, תדאגו רק שה... מוכר קיבל ציון גבוה, נגיד זה קיבל ציון של 97.6, אז עדיף להזמין מאחד שקיבל ציון כזה מאשר מאחד שקיבל ציון כזה. לא אקוטי, כן? לא הכרחי, כלומר יערק ובל יעבור, אבל עדיף. טוב, אז בואו נראה לכם איך עשיתי את העבודה עצמה. דבר ראשון, אתם יכולים לראות כאן אחרי שכבר הסרתי את הדבק, ככה זה נראה. הפיסה הזאת היא הלא ברורה בצד, זה הדבק. כדי להסיר את הדבק שהזכוכית השבורה הייתה מחוברת אליו, השתמשתי במייבש שיער, בפן. ברגע שהדבק קצת מתחמם אז אפשר להסיר אותו בצורה נוחה. אני הסרתי אותו בעזרת כלי מתכת האלה שאתם רואים פה בתמונה. עדיף היה להשתמש בפלסטיק, זה לא משנה יותר מדי, בגלל שבסופו של דבר הסרתי את כל הפיסות האלה והדבקתי מחדש ולא רואים את זה. אבל עדיף להשתמש בכלי פלסטיק. אמרה לכם ככה קצת את הכלים שקיבלתי עם הערכה. בגדול שתי הדברים החשובים זה הזכוכית שאתם עכשיו רואים. והדבר השני זה המדבקה הכחולה הזאתי, שצריך להדביק אותה עם הנייר הכחול כלפי מעלה. מוצאים את הניילון הכחול הזה, ואז פשוט בעדינות שוטפים טוב טוב את הידיים לפני שעושים את העבודה הזאת, כדי שלא יהיו שאריות של שומן שאחר כך ידבקו לזכוכית, ואז פשוט מדביקים את הזכוכית על המדבקה, וזהו, זה כל הסיפור. טוב, אז כמו שראיתם זה די פשוט, בחנות רצו על אותה עבודה הזאת שלקחה לי בדיוק 10 דקות, רצו 150 שקלים, לי זה עלה 25 שקלים להזמין את זה מ-eBay ועוד 10 דקות של עבודה, אז די כדאי לעשות את זה. אז תודה לכם על הצפייה ונתראה בווידאו הבא.